הדרמה הפוליטית הערב בשמונה בחדשות להתראות. מחר מקבלים פידבק לעולם הבא. הבן אדם התחיל את הבטל מלטונים. רוח מעולם אחר. מה דורש הוכחות? פידבק, מדברים על זה. שידורי קשת מחר בשבע. מחר. מה קורה כשהבת של יהודה מביאה פושע בתור חתן? המומה. לא דופקים חשבון. שידורי קשת מחר אחרי גלגל המזל. אלופת הולנד, אייאקס אמסטרדם, מול אלופת אירופה, מילאן מאיטליה. שידור ישיר מביתת הפתיחה, גמר גביע אירופה לאלופות, רביעי ב-9:05 דקות. מיטב אומני ישראל התקבצו למקום בלב, הצדעה לאהוד מנור ושיריו, ביצועים ייחודיים של מיטב השירים. מקום בלב, ראשון 28 במאי ב-9:35. שלושה סרטים השבוע במבחן בת, גיל ליכטנפלד וחבריו שיצאו מן התיכון הדתי והלכו בדרכי החיים השונות. יום בחיים, שבתאי קמינר, חיילים חוזרים לעיר לחופשה. ופח הזבל של הרגשות, סרטו של אושרי הילזרנט, על הקשר שבין הזבל לבין הרגש. מבחן בת, יום ואב, 8:30, ערוץ 2. השבוע, מסע עולמי לנמיביה ובוצואנה. חיות וטבע מרתק, דיונות חול ענקיות והדלטה של האוקוונגו. מסע עולמי, 5-7 בערב, תלעד. נאור ציון, בעלילותיו של סופר בבר, סרטו של אילן שושן. יום 5:45, ערוץ 2, תלעד. שוב יום שני, שוב 7:30, שוב לינגו, ואני רוצה לשאול אתכם, מה יהיה? מאז שהכרזנו על הגדלת הפרסים, שאפשר להגיע למעלה מ-16,000 שקל, אף אחד לא לוקח את הכסף. אז הפעם, אולי, שני מתמודדים חדשים בשולחן האדום, שני מתמודדים חדשים בשולחן הצהוב, ואולי אחד מהם ייקח כבר את הסכום הזה, אם כן או לא, אחרי הפרסומות מיד. הכל כאן דייסות רמדיה. המבחר מסנבר. הנה הדייסה שאני אוהב. זאת שלי. זה נורא בריא. וזאת לאימא. את באה אליי לדייסה? לא בפגישה הראשונה. תקנה הכל. שוב התנתק לי. איפה הקורנפלור? חכי, אני אראה לך. 132, 133. איפה הבלונדיני שלי? התור הזה קצר יותר. דייסת רמדיה. הדייסה הנמכרת ביותר בישראל. בחיים אני לא אחליף דייסות רמדיה. רק בקואופ הריבוע הכחול, רק בהיפר קואופ, רק בסופר קואופ. דיל השבוע. עוף קפוא מספר 1, 2 ו-3, רק 6.99 שקלים הקילוגרם. דפנוקים כיס, כל הגדלים, רק 25.99 שקלים. נייר טואלט טישו, 24 גלילים, רק 11.99 שקלים. קונים קואופ קבוע, מרוויחים בריבוע, בוע. בוע. בשבילי, שיער יפה הוא קודם כל שיער בריא, לכן בחרתי באלסב החדש. שמפו אלסב 2-1 מלוריאל פריז עם מולטי ויטמינים P, B5 ו-E לבריאות השיער. שמפו אלסב מחדיר את הויטמינים החיוניים עמוק לתוך השיער. ויטמין P לחיוניות, ויטמין B5 לחוזק וויטמין E לברק. עם אלסב מולטי ויטמין, השיער שלי מבריק ובריא יותר מאי פעם. אלסב מולטי ויטמין חדש מלוריאל פריז, לשיער בריא יום יום. תתארי לי בבקשה את הטעם של קרחון פרילי. מה, לא אכלת פעם קרחון פרילי? לא פרילי כזה שאוכלים עם כפית. פרילי כזה קר, עם פירות בפנים. איזה טעם אתה רוצה שאני אתאר? יש לימון, אננס וטוט. ואם אתה בוחר אננס, יש לך אננס בפנים. עם טוט, אז יש בפנים טוט. עם טעם כזה קר. אתה יודע שהייתי בחרמון? קרחון פרילי, בטעמים טוט, משמש, לימון, אננס וקוקוס. אני אוהבת לאכול קרחון פרילי. תן לנוגה, רק הטעם ידבר. חדש, קרחון פרילי בטעם פטל. מבצע סוללות ברטה, יוצא לדרך. קונים שתי אריזות של סוללות פרטה ומקבלים מחשב כיס במתנה. פרטה, סוללות אלקליין עם חיים ארוכים יותר. קונים ומקבלים מחשב כיס. נמאס ממך. אם אתה רוצה לדעת, גם לי ממך. תפרסם כבר מודעה. בידיעות פרסמתי. את יודעת כמה זה עולה לי? ואף אחד לא רוצה אותי?
מתקשרים, אבל לא קונים. בטח, לא כתבת שיש לי מזגן, נגד כוח, חלונות חשמליים. כמה כבר אפשר לדחוף בשמונה מילים? אי, אל תיגע בי. תסלחו לי שאני מתערבת, אבל בעלי הראשון פרסם במעריב, ובצ'יק נפטרתי ממנו. וואלה. וואלה וואלה, לוח מעריב, הלוח הכי יעיל במדינה, יותר מילים, פחות שקלים, והעיקר מוכר ממש מהר. בהתחלה הוא לא דיבר אליי ככה. עזבי, כל הגברים אותו דבר. אנטיקן, ריסוס לבית, המבטיח 6 חודשים ולא מקקים. אנטיקן מיוצר בטכנולוגיה חדשנית, מפזר חומר מיקרו-קפסולרי בשחרור איטי. מרססים באנטיקן בארונות ולאורך הקירות, והבית נקי ממקקים במשך 6 חודשים. חדש, אנטיקן מוכן לשימוש. תראה איך אתה נראה. זאת איה לובין, המורה שלי לספרות והמחנכת. אני הייתי סוס פרה, ואיה הפכה אותי לסוס מכונה. גם לי הייתה מורה כזאת שהשפיעה עליי. אני חושבת שמאוד התבגרתי בגללה. איה הכניסה בי את אהבה לספרים כשהייתי ילד, וכשהתמניתי להיות מנכ"ל הוצאת כתר, הרגשתי שסגרתי מעגל. קנקנים, סננים וכל מיני מתקני שתייה מנקים את המצפון אבל לא את המים. תמי 4 בשיטת UV מחסל חיידקים באמת. תמי 4, מטהר המים המוביל בישראל. תנה, טיפה מעל כולם. ההגרלה החדשה למען החייל, 10 שקלים בסך הכל והפרס גדול גדול. ההגרלה החדשה למען החייל, טוב בכיס וחם בלב. השולחן האדום, טל שטיינר ואייל מנחם, קבלו אותם! שלום טל. שלום. מה מעשייך? אני גרה בתל אביב, מנהלת מחלקה בבנק ולומדת תואר שני למנהל עסקים. אייל. אני יועץ השקעות בבנק שטל מנהלת מחלקה בו. רגע אחד, מי הבוס של מי? והיא הבוסית שלי, לצערי בינתיים. שיהיה בהצלחה, אייל וטל, בהצלחה! ובשולחן הצהוב, לוטמית בורווין ודפנה חקלאי, וקבלו אותם! שלום. דפנה, מה נשמע? בסדר. יפה. אז מה, ספרי על עצמך. סטודנטית לארכיטקטורה בטכניון, שנה שנייה. לוטמית? כן. שלום. שלום. מה, ספרי על עצמך קצת? סטודנטית לביולוגיה, שנה א' בתל אביב. לוטמית ודפנה, בהצלחה גם לכם! לוטמית ודפנה עליתן בגורל ראשונות, דפנה ראשונה, לוטמית שנייה, בהצלחה, הנה האות הראשונה, בבקשה דפנה מ. מיתון, מ, י, ת, ו, נון. נו, הנה, כבר ענייני כספים, אנחנו מתחילים, זה יפה מאוד, ו לא במקום, לוטמית. מושכת, מ, ו, ש, כ, ת. בואו נראה אם הו מתמקמת, עוד לא, דפנה? מחורה, מ, כ, ו, ר, ש. מחורה, בואו נראה פה, יפה, עוד 2 אותיות, לוטמית. מדורה, מם דלת וו רשי. בואו נראה אם יש לנו דלת פה? עדיין לא. דפנה? משונה, מם שין וו נון אי. בואו נראה אם זה משונה. לא, זה לא זה. והתור אל אייל וטל. אות בונוס אתם מקבלים. תור 60, מותר להתייעץ, בבקשה. הנה, היא אומרת לך לא, אז תשמע למה שהיא אומרת. כן, בבקשה. יש לכם 8 שניות. כן, מה אתם אומרים? מלווה. מם למד. וו, היי. וואה, לקחתם ריזיקה, בואו נראה אם זה זה. לא, זה לא זה. טוב, בואו נראה, נכון, יכול להיות עוד כפולה לפעמים. מה יש לנו? מלוכה. טוב, בסדר, את רואה אצלכם. אייל וטל, הנה עוד חדשה. היי, טל מתחילה. הבלים, היי בית, למד יוד מן. הכל הבל. רק ההי, בבקשה, אייל. התמדה, היי תף מם דלת היי. בואו נראה. היי נוספת, טל. הפסקה, היי פי סמך קוף היי. ו? עדיין שני ההיים, אייל?
הרצאה. היי רש צדיק א' היי. טוב, בואו נראה. הנה רש לא במקום. טל. הוראה. היי וו רש א' היי. טוב, זה לא זה, אבל ניסינו. יפה, כי היה לנו א' בהרצאה, והתור חוזר אל לוטמית ודפנה, עוד בונוס, מותר לכן להתייעץ. בבקשה. הכרעה. איי חף רש עין איי. הכרעה. בואו נראה. יפה! 100 שקלים זה טוב, אתם יודעים, לקנות סוכריה בדיוטי פרי בדרך לזה, אבל אתם יודעים, זה עוד יש לנו מה לעשות. דפנה, בבקשה להכניס את היד. להרבב יפה, כן. יופי. כדור שמספרו. 37 על הלוח, והנה לוטמית מכניסה את היד גם כן, מערבבת היטב, היטב, לא לגשש, לערבב, והכדור? 57. טוב, התור אצלכן, הנה דפנה עוד חדשה, חט, דפנה תתחיל. חבילה, חט בית יוד למד אי. כן, יוד לא במקום, לוטמית. חיסור, חט יוד סמך וברש. עוד שתי אותיות. חיבוק, חט יוד בית וב קוף. כן? לא, עוד שתי אותיות. חיפוי. חט יוד פי וב יוד. חיפוי. בואו נראה. עדיין עוד שתי אותיות. דפנה. טוב, 8 השניות עבוד. אני רואה שיש פה איזה מתכונת קבועה של התור החמישי, זה עובר אליכם. אייל וטל, הנה עוד בונוס. לא מתייעצים, רק טל אומרת, בבקשה. עדיין תור חמישי. לא מתייעצים. רק דפנה אומרת, אנחנו עדיין בתור החמישי. בבקשה, רק דפנה. חיתות. חיתות. כן? חצי יוצאת. ובדף. בואו נראה. לא, זה לא זה. תור שישי זה עובר עליכם. בבקשה, אייל, איזה נדנדה הולכת פה. כן, אייל וטל, מה אתם אומרים? עכשיו מותר להתייעץ. חיתות. מה? לא, סליחה. מה? חיתות. נו, בבקשה. אמרת, אז אתה צריך להיית. אוקיי, חד יו תת וב תת. חיתות. בואו נראה. יפה! קריעת ים סוף, עלייה על הר סיני, חצייה בחרבה. כל זה עברנו פה. טוב, להכניס ידיים ולהכניס כדורים. בבקשה. ומה? 32. 32. בבקשה, יפה מאוד, על הלוח. ועכשיו אייל, תכניס את היד. ומה אתה מוציא? כדור שמספרו? 70. 70. 70? מסתמן על הלוח. התור אצלכם. בבקשה. 100, 100. עכשיו בואו נראה איך אנחנו מתקדמים. מה לטל? הנה עוד שלך, נון. נשיקה. נון, שין, יוד, קוף, היי. טוב, בואו נראה. יוד לא במקום, אייל. נהירה. נון, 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 היי, יוד, רש, היי. נהירה. בסדר? עדיין היוד שמה, לא במקום. בבקשה. ניפוח. נון יד, נון יוד פי וו חט. ניפוח. בואו נראה את זה. יפה! הבנקאים מכניסים כפה. זה טוב מאוד בשביל ההתחלה. הלאה, טל, להכניס את היד. להרבב יפה, להרבב, להרבב. כן. ועכשיו מה? כדור אדום. שלום לוטמית ודפנה, אנחנו חוזרים עליכן. ועכשיו התור שלכן, והנה דפנה מקבלת את האות סמך, בבקשה. סיפור. סמך יוד פי וו רש. יוד לא במקום, לוטמית. סוסים. סמך וו סמך יוד מם. סלילה. סמך למד יוד למד ה. סלילה. עוד אות אחת? סלידה. סמך למד יוד דלד ה. טוב, האם זה זה? להרבב היטב, ומה את מוציאה? כדור? 21. 21. הנה, ועכשיו לוטמית מכניסה את היד, מערבבת, ומה הוצאת? 23. 23. טוב, הולך ומצטמצם השביל שבתוך הלוח הזה, ועכשיו התור עדיין אצלכן, דפנה, הנה עוד שלך, קוף. קפיצה, קוף, פי יוד צדי קי. פי לא במקום, לוטמית. כיפאון, קי, קוף, פי, א' ובנון. קוף פה, א' ו' נון. או, הנה ו' במקום, דפנה. כיפול. קוף י' פה, ו' למד. בואו נראה. עוד שתי אותיות. תותמית. קופות. קוף ו' פה, ו' ת'. קופות. טוב. או קופות, תלוי איך אתה מסתכל על החיים. אבל זה זה.
לעולם לא נדע מה המחשב התכוון, כי זה לא מנוקד, אם זה קופות או קופות. בסדר, להכניס את היד, בבקשה. כן, יפה. להרבב, מה עושה? כדור אדום. טוב, את עובד אצל אייל וטל, הנה האות שלך, טל. ועכשיו את מקבלת עין, בבקשה. אורגת, עין וו רש ג' תף. אורגת, כמה רומנטי. וו לא במקום, תו כן, אייל. עוזרת, עין וו, זין רש תף. עדיין הוו שמה לא במקום, טל? עמדות, עין מם דלת וו תף. טוב, בואו נראה אם זה זה. לא, אבל נשארו שתי אותיות, אייל? עלמות, עין למד מם וו תף. בואו נראה אם יש לנו למד כאן נוספת. לא, עדיין לא. כן, טל. עצרות, עין צדיק רש וו תף. עצרות, בואו נראה. לא, עוד אחת חסרה. טוב, אז זה חוזר אל עותמית ודפנה, מותר לכן להתייעץ, זהו תור שישי, בבקשה. מה אתם אומרות? עצבות. עצבות. עין צדיק בית וו תף. בואו נראה. יפה! דפנה, להכניס את היד. בבקשה. כן, מה הוצאת? אך, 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 איזו תדירות. טוב, הנה, משני כדורים כבר נתפדרנו, התור אצל אייל וטל, איזה מלחמה הולכת פה. ועכשיו טל מקבלת את האות הבאה, רייש, בבקשה. רגילה, רייש ג' י' ל' ה'. כן? י' לא במקום, אייל. רמיזה, רייש מ' י' ז' ה'. כן? היו"ד עדיין שמה, טל. ריסוק, רייש י' סמך ו' קוף. כן? הנה י' וו' לא במקום, אייל. ריפוי. רד יוש, רד, רש יוד, פי וו יוד. רש יוד, פי וו יוד, ריפוי. לא, אבל הנה היוד התמקמה עכשיו, בבקשה. רינון, רש יוד נון וו נון. רינון, טוב, זה בוודאי לא זה, כי זה לא הסתיים עם היוד שהייתה כבר במקום שלה. עשית כמעט את כל העבודה ללוטמית ודפנה. דפנה ולוטמית מקבלות עכשיו את התור לתור שישי. הנה עוד בונוס, וו, נו, לא צריך לעשות הרבה, בבקשה. מותר להתייעץ. כל האותיות כבר קיימות. רוחני, רי, שבב, חץ, נו, יוד. נו, בואו נראה. המזרח הרחוק זה המקום הרוחני ביותר עלי אדמות, ככה מספרים. אז בבקשה, אולי אנחנו נאסוף כסף לנסיעה. דפנה, בבקשה, להרבב, מה הוצאת? כדור שמספרו. 51. 51. טוב, ועכשיו לוטמית מכניסה את היד, מערבבת, וכדור שהוא? 3. ספרתו 3, יפה. ועכשיו, התור עדיין אצלכן, הנה האות הבאה. תו, דפנה. תיקון, תף יוד קוף וו נון. כן. יוד לא במקום? תפקיד, תף פי קוף יוד דלן. בואו נראה. עכשיו היוד במקום. תרגיל, תף ריש גימל יוד למד. בואו נראה מה עם זה. עדיין לא, לוטמית. תבלין, תף, תף בית למד יוד נון. בואו נראה מה קורה כאן. הנה עכשיו גם בית לא במקום. דפנה. תחביב, תף חת בית יוד בית. יוד בית, כן? לא, שתי אותיות נשארו. זה עובר אל אייל וטל. יש לכם עוד בונוס, אתם יכולים להתייעץ. בבקשה. תסביך, תף סמך בית יוד חף. כן, למי שאין תחביב יש לו תסביך בטח, אבל... יפה! טל, להכניס את היד. ארבבינה, הוציאינה והרעינה. מה יש? איזה כדור? 10. 10, כדור שמספרו 10. להראות יותר יפה למצלמה, שנקלוט... לא, יאל, יפה, איך אתה ממושמע, כל הכבוד. ככה זה בנקאים. בבקשה, תכניס את היד, תערבב יפה. תוציא כדור אדום! טוב, למה? גם לכם פעם אחת תצטרך כדור אדום, רק להם. שתיים כבר, נכון, בבקשה, אני כבר לא סופר אותם מרוב 6. אבל העיקר מתפטרים מהם, לוטמית ודפנה, התור אצלכן. דפנה, יש לכם פי, בבקשה. פלוגה, פי, למד, וו, גימל, אי. בבקשה. הנה, למד וו. פיתול, פי, יוד, תף, וו, למד. פיתול. בואו נראה. או, לא חסר הרבה. פלגות, פלגות, פי, למד, גימל, וו, תף. פלגות זה רבים של פלגה. פלגה זה עוד מילה בעברית מסתבר לחבורה, צביר של אנשים, איזה קובץ. לכן אנחנו מאשרים את זה, זה נמצא במילון. המילה הזאת תאושר על ידי המחשב. יפה מאוד. הלאה. פולגת.
פי וו למד גימל טו. פולגת, בבקשה. הנה מה המחשב אומר. נו, אז דפנה. פועלת, פי וו עין למד טף. או, האם זה זה? או, יפה. עד שהגענו למילה פועלת, האקדמיה החבירה. דפנה, בבקשה. להרבב. כן, מה את מוציאה? או, בסדר, זה האחרון, די, מספיק. אין יותר כדורים אדומים, שוי. עכשיו אייל וטל מקבלים את התור, ועכשיו יש לכם אות, שין, בבקשה, טל. שילוט, שין י' למד ו' ת'. או, שילוט, יפה. הנה ו' ת', אייל. שיקום, שין י' קוף ו' מ' סופית. שין י' קוף מ' סופית, כן. שוטרת, שין ו' ת' ריש תף. טוב, בואו נראה אם זה שוטרת. לא, אייל, מה אתה אומר? שתילה. לא. אמרת וגמרנו, אבל היות, מה זה שתילה? טוב, אנחנו, בבקשה, לוטמית ודפנה, הנה עוד בונוס. שתת, בבקשה. שטרות, שין, תת, ריש, וו, תף. טוב, זה מילה שהבנקאים היו צריכים לדעת, אבל נראה, הנה, גם זה לא. בבקשה, לוטמית. סתומה, שין, תת, וו, מם, היי. בבקשה, בואו נראה, זה... כמעט, ולתור אחרון, אייל וכו'. שטוחה, שין, תת, וו, חת, היי. כן, בואו נראה. יפה! אוי, חזרה לך. טוב, עכשיו טל, בבקשה לערבב את זה, כן. ולהוציא כדור שמספרו? 99. 99. 66. 66, אתם זוגיים. כן, ועכשיו אייל, בבקשה להכניס את היד. מה אתה מוציא? 20. כדור שמספרו? 20. 20 על הלוח? 20 על הלוח, יפה. הנה האות הבאה, האחרונה לפני ההפסקה. מם, טל, בבקשה. מתוקה. מם תף וו קוף היי. טוב, בואו נראה. רק המם. אייל? מותרת. מם וו תף רש תף. כן? גם לא? מסילה. מם סמך יוד למד היי. טוב, בואו נראה את זה. יוד לא במקום, אייל. מעילה. מם עין. יוד למד היי. מעילה. בואו נראה. ו? מינוח. מם נון יוד וו חט. לא ככה מעייתים מינוח והמילה נפסלת. אסור לדבר. רק כשאני אומר. זהירות, אחרת אין משחק. בבקשה. עכשיו לוטמית ודפנה מקבלות את התור. עוד בונוס. רק דפנה אומרת, זהו תור 50. בבקשה. ממשיך. מם, מם, שין, יוד, חף. בואו נראה, ממשיך. לא, עדיין לא. לתור שישי, זה חוזר אל אייל וטל. אייל וטל מקבלים עוד בונוס. צדי, בבקשה, מותר להתייעץ, מי שרוצה אומר, בבקשה. אפשר לומר? כן, כן. ממציא. ממם צדי, יוד א'. ממם צדי, יוד א'. יפה! אוי, 100 שקלים. עכשיו יכול להיות שאתם יכולים... מי עולה ומי נשאר, זה תלוי בכדורים. בבקשה, טל, להכניס את היד. אם את מוציאה 60, אתם ממשיכים. מה קרה? מה את מוציאה? 26. 26, 26. פה על הלוח, יפה. הלאה, עכשיו, בבקשה. אם אתה מוציא את ה-60, אתם עולים לשלב הבא. מה אתה מוציא? 60. 60! יפה! זהו! טוב, אנחנו מודים ללוטמית ולדפנה, קבלו את המחיאות כפיים, יפה מאוד! כמיטב המסורת, כל אחת מקבלת מכם את המשחק. בדרך במטוס למזרח הרחוק, יש הרבה שעות טיסה, אפשר לשחק בזה. וחוץ מזה, שימו לב, בנות, כל אחת מכם מקבלת מאיתנו מדפסת סיכות צבעונית, סטאר LC100, מבית היבואן KPC, מחשבים בעם! יפה מאוד! נו! הבנק מחכה לכם! תביאו את הכסף, אייל וטל, אתם צריכים לעשות את זה אחרי ההפסקה, אחרי הפרסמות, תישארו איתנו, אולי הם ייקחו סוף סוף את הכסף הגדול, ביי! ארצות הברית למשפחות כולל דיסני, אפקוט ואולם הים. בשיטת השיווק הישיר, חיסכון של $1,240 למשפחה, סופי.
רק באופקים, טיול המאורגן הישיר. צלצלו עכשיו, 03-516-1155. זוכרים את הימים ההם, כשהיינו ילדים, את הריח המתוק של הטל בפרדס, את היד הדביקה מהסיס הפרי, ואת הטעם הנפלא הזה, של מיץ תפוזים, סחוטרים, ישר מהעץ. עכשיו אנחנו כבר גדולים, אבל בעצם שום דבר לא השתנה. מיץ תפוזים, סחוטרי. סחוטרי, יש רק פריגת. קלאסי גן, ריהוט קלאסי לגן, עכשיו במבצע. נדנדה מהודרת, שלושה מושבים, החל מ-599 שקלים. צלצלו עכשיו, 03-9633-993, לפרטים על החנות הקרובה עליכם. 1994, אמריקן צ'יפס מופיע בישראל. אמריקן צ'יפס, חתוך טק טק. עם המבורגר, קטשאפ ואפילו לבד. אמריקן צ'יפס, the best chips בעולם. ועכשיו גם באריזת 1.5 קילו. דוינג, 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 דוינג. קח את החיים תפוחים. תן תפוח, משקה קל תפוחים, רגיל, מוגז ודיאט. סנדלי גלי, כל העולם לרגליך. בקיצור, היסטו, לבלוע את העולם. אמריקה משפחות, 15 יום, 1,895 דולר, כולל טיסה. חבל על הזמן, היסטו. תפוח, משקה קל תפוחים, רגיל, מוגז ודיאט. Girls, they wanna have fun. Oh, girls, just wanna have fun. חדש מטלמה, קריות דגנים עם מילוי קרם נוגעת. טיולי מגה. יותר מרגש. אני חינם. יותר מסעיר. אני חינם. והרבה יותר חול. מבצע מיוחד במגה. ילד עם שני מבוגרים טס בחינם. יש! השנה לא משאירים אותי בבית. בקשו את חוברת טיולי מגה מסוכן הנסיעות. הטיול שלכם סגור. יש אנשים שישנים עם מזגן. ויש שישנים עם סטאר, מאוורר התקרה האמריקני הנמכר בעולם. מאוורר סטאר מביא לביתכם רוח טבעית, בריאה ומלטפת. סטאר אמריקני, מאווררים את העולם. שקלים חדשים לבנקאים. מה נשמע? בסדר? נשחק אותה היום? נשחק. יאללה, הלוואי. טוב, בואו נראה את הלוח שלנו, בבקשה. הנה לוח המספרים הזה. אתם רואים אותו? סתכלו עליו, טוב, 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 טוב. תרכזו את המבט באמצע, 42. את זה לא להוציא. אם מוציאים אותו, וכולי, נכון? טוב, אנחנו מתחילים עם 500 שקלים חדשים. התחלה קלה, נעימה, איטית, בבקשה. הלוח יתהפך. עין וטט, בבקשה. עטיפה, עין תת יוד פי היי. בואו נראה. זה יש! אתה רואה! אתה רואה! בבקשה. אבל כדור אחד צריך להוציא. אז בבקשה, הנה טל, בבקשה. הנה, הוציאי את.
תני לי את הכדור בלי להסתכל עליו, הלוח יתהפך. יפה. והמספר הוא 40. יש אותו? אין אותו. יפה. יש לכם 1,200 שקלים חדשים, השלב הבא עוד 1,000, נכון? הולכים? יפה. הנה יתהפך הלוח. יתהפך. מן וכף, בבקשה. כן, בבקשה. מנוכר, ממנון וו כף רש. מנוכר. בואו נראה. נו, לא הרבה עבודה. ממוכן, ממם וו כף נון. בואו נראה. מה עוד נשאר? מסוכן, מם סמך וו כף נון. מסוכן? יפה! נו, הנה, הולך טוב. שלושה כדורים. טל, תתחילי ראשונה. בבקשה. יפה, תני לי את הכדור ביד. עכשיו הלוח יתהפך. והמספר הוא 38. יש אותו? אין אותו. כדור שני, אייל, תערבב יפה מאוד, תן לי אותו ביד. יפה, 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 יפה. והמספר הוא 54. יש? אין. כדור שלישי, טל, בבקשה, בבקשה, בבקשה. כן, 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 יפה. המספר הזה הוא 16. יש? אין על הלוח, יפה. יש לכם 2,200, ועכשיו בשלב הבא עוד 2,000. הולכים? הולכים, יפה מאוד. עכשיו הלוח יתהפך. הנה הוא, ג' ומם, בבקשה. גמורה. ג' מם וו רש ה'. גמורה. בואו נראה. לא, רק הג' והמם. גמילה. ג' מם י' ל' ה'. בואו נראה אם זה זה. לא, אבל הרמז כבר ידוע. גמלים, ג' מ', ל' י' מ'. יפה! יפה, הולך טוב, אה? טוב מאוד, בבקשה, שלושה כדורים להוציא. טל, בבקשה, ערבבי ותמי. כן, הלוח יתהפך. אין לנו שום דבר שמפריע לנו על הלוח עד עכשיו. והמספר הוא 20. יש אותו על הלוח. בסדר, אבל זה לא סגר לנו שום דבר. רגע אחד, כדור שני, אייל, בבקשה. תן לי אותו, ועכשיו המספר הוא 18. יש אותו על הלוח? אין אותו על הלוח, יפה. כדור שלישי, טל, בבקשה. כדור שלישי, כן, והמספר הוא 26. טוב, טל ואייל, אנחנו רואים אתכם בשבוע הבא, נכון? כן. אז אתם מבטיחים להתאמן? ולהשבית את העבודה בבנק. זהו, יש כזה שלט שכתוב סגור, נכון? סגור זמנית. סגור זמנית, כי בדיוק שותים תה. אז תשימו את זה, אתם לא מקבלים אף לקוח, לא פותחים שום תוכנית חיסכון ולא, שום דבר. אתם רק משקיעים את הזמן. הנה, אני נותן לכם את מה שכל הציבור יכול לקבל, את המשחק שלנו לינגו, אפשר לקנות איתו, לרוץ איתו, לקפוץ איתו, מה שאתם רוצים, ואולי הם יהיו הראשונים שיקחו כבר למעלה מ-16,000 שקלים חדשים. זה לא קורה. אז יאללה, תעבדו קשה, תחזרו בשבוע הבא, להתראות יום שני, 7:30 בערב, בלינגו! מיד אחרי החדשות, מה שבראש שלך, מגזין פסטיבל ישראל עם מיכל זוארץ. והערב, הלהקת בת שבע ועל ג'ו קוקר. ברבע לתשע, חבורת הקומדי סטור עם עצות למציל המתחיל. ב-9:20, זהב...